Oh yes, I remember. Another perfect day in Harare Street. Me and the boys, Koach Rasta, live up. Come on. Yo, yo. Oh, yo, yo. Asturia, Papa, yo, yo, yo. Yo, yo. Oh, yeah. Oh, yo, yo. Oh, hey. Oh, yo, yo. Oh, yo, yo. זה Koach Rasta. האנשים לא מוכנים לוותר קצת, להגיד שלום, להיפרד מהשנאה, כי זה מרגיש כל כך נכון בתוך הלב שלך, מיליון שנה אותה המנגינה, ואתה לא שם לב עד שזה תופס אותך עמוק חזק בפנים. לא, אתה לא תראה גם כשזה עומד לו שם ניצב לך מול הפנים. מה אני אשאיר לילדים של הילדים של הילדים שלי? Keep